ואחרי קיץ קשה של מלחמה בגיאורגיה הגיעו לחופשה בארץ כמה עשרות ילדים. איתי דודי פגש אותם. Боялись того, что русские суда, говорили, стояли недалеко от Батуми. Летали самолеты, которые бомбили все военные базы Грузии. Эти базы находились недалеко от Батуми. במבט מכאן המלחמה הרחוקה הסתיימה, אבל בעבור הקהילה היהודית בגיאורגיה תהליך השיקום רק החל. ילדי גיאורגיה עברו תקופה קשה מאוד. היה לנו ממש בימים הראשונים של המלחמה, השליחים שלנו הגיעו לגורי, ממש תחת אש פינו כ-200 יהודים שגרים שם. ילדים רבים ומשפחותיהם נמלטו מאזורי הקרבות בסיוע הסוכנות. בקרב היהודים, מי שלא היה פליט בעצמו, עזר לפליטים. из Гори, где-то 5 человек было. היו אצלה 5 אנשים מגורי. זה твоя семья? мои родственники. קודם כל, הילדים חוו איזושהי רגיעה, וזה הדבר הראשון. הדבר השני הוא שרובם בפעם הראשונה כאן בארץ. מלבד הכיף והמנוחה, עשרות בני הנוער בודקים אפשרות של לימודים בישראל. ולך אני אומר שבעוד שנה אתה תראה חלק מהם באים לתוכניות של הסוכנות, לעלות לישראל, להשתקע כאן. הילדים חוזרים לגיאורגיה בידיעה שיש מי שאכפת לו מהם, אבל לקצתם עדיין אין בית לחזור אליו.